עכשיו תקבל עוד. תראה מה לירה ניתן לך. תסתכל. וגם אלבום. לא, יש לי אלבום. אז לא צריך אלבום. רק תקבל. איזה מה? נפתח את זה ביחד איתו. יאן, איך הרגשה להיות פה, לשמח את הילדים? הרגשה מעורבת, תראי, מבחינתי זה להיות פה זה לא נעים, הלוואי במחלקה הזאת הייתה ריקה לחלוטין, אבל ואני גם יש לי קצת קרבה אישית למחלקה הזאת פה, זה לא פשוט, בעיה, אין הרבה מילים להגיד, אבל אני חושב שלראות את החיוך של הילדים האלה קצת, ואני יודע מה זה שאמא לא רואה את הילד מחייך איזה כמה שבועות ופתאום רואה את הילד שלה מחייך, זה עושה הכל. ידוע דווקא בתור מי שבאמת כל הזמן מגיע לפעילויות כאלה, מתנדב הרבה. מתי שרק יבקשו. זה, אני חושב שזה המעט שאני יכול לעשות כדי לתרום לילדים, וזה מטרה מבורכת, וזה לא רק אני, המון אנשים עושים את זה. איך התגובות שקיבלת פה מהילדים היום? מסמכות, לראות ילד מחייך זה שווה הכל. זה קשה מאוד, אני סך הכל לא רואה דברים כאלה. ופשוט באים לבית חולים ורואים את הילדים האלה סובלים, זה כואב. זה, אם אנחנו עושים להם קצת נחת וקצת שהם שמחים, אני עשיתי את שלי היום. איך הרגשה באמת לראות את החיוכים שלהם, את זה שהם כל כך מאושרים ומאחלים לך בהצלחה בדרבי? אין ספק, אין ספק, זה מרגש ואנשים באים אליך ואומרים לך בהצלחה בדרבי. הם חיים את הכדורגל, רואים את זה, ואנחנו שמחים שאנחנו באנו פה, שחקנים, כמה שחקנים שעוזרים לילדים האלה. וכמה שיותר שאנחנו, אם אנחנו מסמכים אותם, אני אעשה איזשהו טוב. קשה מאוד לראות את המצב של הילדים האלה. אנחנו מבחינתנו, המעט שאנחנו יכולים לעזור זה לבוא, לשמח אותם עד כמה שאפשר. ואני מקווה באמת מפה להגיד שכולם יהיו בריאים, שיצאים פה במהרה. ואנחנו עושים את המעט שאנחנו יכולים. איך הרגשה באמת ככה לראות אותם מחייכים, מקבלים את המתנות? זה שאנחנו רואים אותם חייכים זה עושה המון באמת. זה עושה גם לנו טוב על הלב. וכמו שאמרתי, רק שיהיו בריאים, זה הכי חשוב מהכל. טוב, אבי ירי, איך הרגשה להיות פה היום, לשמח קצת את הילדים האלה? מסתכלים עלייך ורואים את התמונה. כשאת אומרת עם דמעות בעיניים מולנו, ואנחנו מסתכלים על הילדים המאושרים האלה, אנחנו באים לחזק אותם, אנחנו יוצאים מחוזקים. זה נותן לנו את כל הכוח שבעולם, להמשיך לעשות את הפעילות הזו למען הקהילה. זו פעילות שהיא חשובה, במיוחד ברמת האנשים, והכדורגל זה משהו שמחבר את כל האנשים, ולכן אנחנו יותר משמחים להיות פה. אבי, מה זה עושה לך? תקשיבי, לא קל להביא את השחקנים לכאן, ממש לא קל. א', בגלל שהמראות הם לא תמיד נעימים, וכשאת מגיעה לכאן, את פשוט יוצאת מכאן ואת אומרת, כאילו בעצם, הכדורגל חשוב, מה שחשוב זה באמת שהילדים כאן ייצאו מחוזקים, שיראו חיוך על הפנים, וזה בעצם המסר הגדול ביותר שאפשר להעביר כאן. ווליד, ביום שני, מכבי חיפה, זה הולך להיות אחד המשחקים הקשים שלכם, העונה. אין ספק, יהיה משחק קשה, אנחנו נתכונן טוב כל השבוע הזה, למשחק הזה, ונלך לחיפה, נשחק את המשחק שלנו כמו שאנחנו יודעים, ונקווה שיהיה בסדר. הספקתם להתאושש משלקי בשביל זה, מהאכזבה של שלקי? את האמת, כן, הגענו לאימון היום, ודיברנו על המשחק שלה אתמול, ועכשיו הראש שלנו הוא מכבי חיפה, אנחנו הראש שלנו קדימה. אני חושב שהמשחק הזה ישפיע על המשך השליטה בצמרת? לא, זה מוקדם מאוד, אנחנו סך הכל המטר, זה משחק ליגה, עוד משחק אחד ליגה, והראש שלנו במשחק הזה חשוב מאוד, וחוץ מזה, הליגה ארוכה, יש זמן לזה, ואנחנו נתכונן טוב למשחק הזה.